Eiffel. طب كارش هو لو بوجع بي بصراحة انا جابو ميز نفقع. ايفن. بقى يوفي. ايفن. Eiffel. Hai contatto Franca? אני עוד לא רואה כי אני עם הגב אליהם. אני חושב שצריך להתרחק. וואי וואי וואי, יש ירי עליי. וואי, ירי עליי. עוד פעם אני אסתבך. פשוט תצא רחוק, רחוק, רחוק. אני לוקח מערבה. אוי, זה ירי חזק. וואי וואי, אני אחטוף, אני אחטוף. תודה רבה שאתה פוגע. וואו וואו, איזה פנייה.